כעת נציג לפניכם צופן מדהים בתורה הקדושה, מה שקורה עם איראן ומה שהולך להיות. שימו לב שאנחנו מחפשים את המילה חוטים, אנחנו מקבלים את זה בכל התורה בדילוג 5784 אותיות. מה הכוונה? בכל שורה יש 5784 אותיות, שזה בדיוק השנה שלנו בבריאת העולם. ה-תשפ"ד זה שנת 5784. שימו לב, איפה החוטים נמצאים? בתימן. בכל העמוד חיפשנו את המילה תימן, יצא מקום אחד בתוך חוטים. התורה יודעת כי הכל היה, הווה ויהיה. שימו לב, מה יהיה הלאה? הכל הצופן יגיד לנו, יציל השם, השם יציל את עם ישראל. ישראל, אתם רואים? אש יציל השם, השם יציל אותנו, אש של החוטים. מה התנאי? לא תיראו כי השם אלוקיכם הוא הנלחם לכם. השם נלחם לנו, שימו לב, פלא פלאים. השם נלחם לנו, אש יציל, השם נלחם, מאיפה נלחם? דרך משיח עבדו, בדיוק מהמילה נלחם, מהאמצע של המילה נלחם. שימו לב מה המשך, בואו נחפש את המילה איראן, בכל העמוד, איראן ששולחת את החוטים. בואו נחפש איפה איראן, שימו לב, איראן צמודה למשיח. פלא פלאים, איך יכול להיות? תורה שנכתבה לפני בריאת העולם, הכל בפנים, הכל בפנים. שימו לב, השם יציל אותנו. עכשיו יש תנאי, לא תיראו, לא לפחד, כי השם שומר על עם ישראל. שימו לב מה עוד אנחנו רואים בצופן עכשיו, שימו לב. ממחרת הפסח יצאו בני ישראל ביד רמה לעיני כל מצרים. בדיוק הפסוק של הגאולה שיצאו ביד רמה עם שופרו של משיח. בדיוק המילה ביד רמה, יצאו כמו שיצאו ממצרים ביד רמה עם השופר, כך יצאו מאיראן. שימו לב. וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. מי שזוכר את השם, את מה שרשום במזוזה, נא לשתף את הסרטון ולהפיץ אותו, שנגיע למיליון צפיות. הרוצה להינצל מחבלי משיח יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. שאתם מפיצים כרגע את הסרטון ונותנים תגובה, אתם מקדמים את זה הלאה. כנסו לקבוצת וואטסאפ בביו, עדכונים אונליין מכל מה שקורה.